בוקר טוב, אני בוקר מירי שטרן טוב. לב, אני סופרת ומלווה אנשים בתהליכי שינוי ויציאה ממעגלי שתיקה. ואני שמחה להיות כאן היום בבוקר בשרשרת, והפעם שרשרת של אולי נקרא לה יזמות וקהילה. כי היום יש לי את הזכות לארח כאן איתי את כרמית אלבק. כרמית היא קודם כל אישה שאוהבת אנשים. אני חושבת ששמעתי אותך אומרת לא פעם שאת פשוט מתחילה עם אנשים ואת ממליצה לאנשים לעשות זאת. היא הבעלים של עסק בשם חלום לי, או באנגלית Dreambo, לפיתוח משחקי ילדים. משחקים שיוצרים תקשורת חיובית בין הורים וילדים, וכולם מומלצים על ידי מכון אדלר, אם אני זוכרת נכון. היא יזמת, היא משפיעה, והיא בונה את הקהילה סבתא בסטייל, שאני חושבת שכבר עברנו את ה-30,000 נשים בקהילה הזאת. זו קהילה שמהווה מרחב בטוח להתבטאות ובנויה על ערכים של פרגון, של עידוד, של השראה הדדית ושל יצירת קשרים. אני חושבת שהכי טוב לאפיין אותך ולומר שאת מגשימת חלומות סדרתית, אבל אולי בעיקר אפשר לומר שאת אישה שמאמינה שגם וגם זה לא מצב, זו דרך חיים. אז כרמית, יש כל כך הרבה דברים שהייתי רוצה ושמחה שתשתפי אותנו בהם. איך קמים בוקר אחד ומחליטים להקים עסק, ומעסק קטן הופכים אותו למותג בינלאומי. איך משלבים ספתאות, טכנולוגיה ויזמות, ובונים קהילה שכזאת. אולי גם תספרי לנו קצת מה עומד מאחורי הביטוי של ספתאית שוטפת. ואני מבטיחה לכם, לכל מי שמקשיב לנו, שאתם תסיימו את המפגש הזה עם אנרגיות סופר גבוהות. אז כרמית, אני מעבירה אלייך את המיקרופון והזמן שלך. אוקיי, אז מירי, תודה רבה על הזכות, ושפנית אליי. 555, פרויקט נפלא של יעל מילו, ששמעתי עליו פעם ראשונה ממך, ועכשיו האתגר, אחרי שבזבזתי דקה, זה לומר את סיפור חיי ב-555, ולפחות לסקרן את מי שכאן, לבוא ולהמשיך לשמוע. אז כן, אני את סיפור חיי, את הקריירה שלי השנייה, התחלתי בגיל 47, שהקריירה הראשונה שלי הייתה אימא ועקרת בית מקצועית. אני ארחיב על זה בהמשך, וכן, יש לי היום עסק די גדול, שהוא משווק משחקים בתשע ארצות בעולם וב-600 חנויות בארץ. יש לי 19 רבי מכר על המדף, ובעלי האהוב עוזר לי בעסק, ולפעמים הוא אומר לי, כרמית, את חייבת לבוא לחלום לי, כי הספטיאדה השתלטה לך על החיים. עכשיו, מה זה ספטיאדה? כאחראית על השיווק במשחקי חלום לי, זיהיתי שסבתות כמוני קונות מתנות לילדים. היות ואני מאוד מאוד טכנולוגית, ועל זה גם אני ארחיב יותר מאוחר, החלטתי שאני פותחת קבוצה, בכדי שהסבתות יקנו את המשחקים שלי. ומה שקרה, הקבוצה הזאת התרחבה והתרחבה, והתחילו להתווסף. אני מדברת איתכם על ימי הקורונה, שהיינו בבית ופחדנו מעצמנו, ופתחתי אז קבוצה שגדלה, איך אומרים בענף שלנו, אקספודנציאלית, ופתאום הבנתי שיש לי פה משהו אחר, ושנשים בגיל שלנו פתאום רוצות משהו אחר, ונחשפתי לכמויות אדירות של נשים עצומות, אחת אחת, כל יום עד היום, אני כל יום פוגשת נשים מעוררות השראה, וקצת הובכתי בהתחלה שאמרתי, רגע, הן שואבות השראה ממני, ורגע הסתכלתי ואמרתי בבוקר לעצמי במראה, וואי, תראי מה עשית, אולי כן יש פה משהו. אז זהו, אז היום אני מג'נגלת בין סבתאות לבין להיות גם בבית וגם בת זוג, לא לשכוח גם על זה, צריך לעבוד הרבה ולא רק לפעמים. אני בעלת עסק, למרות שיותר פעם אנחנו נרחיב גם על זה, הלימודים הפורמליים שלי הם 12 שנות לימוד, ולא היה שום סיכוי שאני אתיישב באקדמיה,
אז יש לי קצת פטיש וחולשה לכל חברותיי האקדמאיות, וכן, אני יצרתי קהילה, ואני גם חלק מצוות ניהול קהילות של גוגל ישראל, ששם אנחנו עושים הרבה פעילות בתחום האי-קומרס. בקיצור, גם וגם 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 וגם, וזהו, ואנחנו עוברים הלאה. בואו לשמוע. אז אולי באמת בואי ותשתפי אותנו, איך זה מתחיל, איפה זה מתחיל, ואיך זה מגיע, איך זה מגיע לממדים שבהם זה נמצא, גם וגם וגם. אוקיי, אז אני רוצה להחזיר אותנו לימי הקורונה, אוקיי? טרום ימי הקורונה, לי הייתה תחושה אישית שהגלגל מסתובב מהר מדי, שמישהו חייב לעצור את הדבר הזה. אנחנו רצנו ורצנו ורצנו ורצנו, ומה שלא הזכרתי ב5 דקות הראשונות זה שאני חולת פומו, ואני בכוונה מגדירה את זה כמחלה ולא כיש לי פומו, כי זה משהו שאני מקווה שיש לו ריפוי ושיום אחד אני ארפא ממנו, אבל כל הזמן שמשהו קורה באיזשהו צד, אני רוצה להיות על זה. וזאת הייתה התחושה שאנחנו בין כל הנסיעות לחו"ל לבין כל השפע שהיה לנו פה, משהו רץ לי מהר מדי, והופ הגיעה הקורונה. אני ישר הבנתי, היות ואני מגיעה מתחום של רפואה טבעית, שווירוסים זה לא אני, ואני פה בתפקיד אחר, לא בתפקיד של להיות חולה, ואכן התמזל מזלי, אני עד היום לא הייתי חולת קורונה, או בכל אופן לא יודעת שהייתי חולת קורונה, וישבתי שבועיים על המרפסת עם אבי, וקראנו ספרים, והיה נפלא, והרגשתי שכל הדבר הזה נוצר בשבילי, שזה לא כזה נורא, עוד לא הבנו את מימדי הגודל, ואז חברה התקשרה אליי ואמרה לי, כרמית, אתם בטח עובדים כמו משוגעים, כולם סגורים בבית, ואת בטח כל היום עם המשחקים, ואז בום, פוצצה הקורונה בפנים, הקורונה שלי, והתחלנו לרוץ בארץ. התחלנו לרוץ בארץ, עם המשחקים הייתי מאוד מאוד עסוקה. דרך אגב, אני לא יודעת אם את יודעת, אני אשאל אותך, את יודעת כמה לוקח להגיע מתל אביב לנס ציונה בקורונה, שאת צריכה להביא משחק לילד? לא? כמה זמן? 12 דקות. ואחר כך להגיע לרעננה, כדי להביא עוד משחקים למישהו שהזמין, עוד עוד 18 שנייה. דקות. זו הייתה תקופה בעיניי שאני מסתכלת אחורה, אולי היותר יפה בחיי, וזמן לפתוח קבוצה, או בכלל להתעסק בסבתאות שקרבה, זה לא היה בכלל בפריים. ואז עידן נולד. זה היה בתוך הסגר הראשון, וגם לא פתחתי את הקבוצה. ומתי פתחתי את הקבוצה? היה אחרי כמה חודשים נחשפתי לחברה, כי דרך אגב אני מאוד רוצה לראיין אותה כאן, אחת הנשים המעניינות יותר שיש לנו, והיא סגרה אותי לשבועיים בבידוד. אתם זוכרות שהיינו בבידוד, שבועיים הכניסו לנו אוכל עם ניילונים, פחדנו מעצמנו, וששמים היפראקטיבית כמוני בתוך חדר, לחצתי על הכפתור, ונולדה סבתא בסטייל. וזה טרנינג פוינט בחיי, שפתאום שמתי לב שכל מה שבניתי, וידעתי שאני חזקה ברשתות, ידעתי שיש לי אינסטגרם נפלא, ידעתי שיש לי קבוצה, ידעתי שיש לי מה להגיד לאימהות לילדים קטנים ולעזור להם בנושא התקשורת, ושהמשחקים שלי הם ממש נכנסים לנקודה האינטימית הזאת בין הורה לילד, ומצליחים לעשות שם את השינוי. העדויות אומרות שאימהות באות אליי ואומרות, מאז שאנחנו משחקים במשחק שלה, כל התקשורת בבית השתנתה. אז עד כאן ידעתי את החוזקה שלי, הסתובבתי בשטח הזה טוב, ופתאום קהילה של סבתות. עכשיו, אני בעצמי סבתא מאוד מאוד טריה, ואני צריכה את ההשראה מחברות הקבוצה, שזה למעשה מהות הקהילה, ופה הבנתי את זה, שקהילה זה לא אני נותנת לקהילה, קהילה מתהווה והיא יוצרת את עצמה לפי הצרכים שמשתנים כל הזמן. עכשיו, ברוך השם,
התנאים פה בארץ משתנים כל הזמן. אז איך מנהלים דבר כזה? דבר שגיליתי שיש דבר כזה לזמן קהילות. עד אותו רגע, לא ידעתי, הייתי חדשה, היה לי את הקבוצה של ההורים בחלום, לי ניהלתי אותה, היה טוב ויפה. שפתאום גיליתי שיש מאות אלפי קהילות רק בארץ, ושיש מקצוע ושיש תואר בזה, והתיישבתי ולמדתי. ופתאום גיליתי את הפערים בין המוטיבציה הראשונה להקים קהילה לבין מה שזה נהיה, ואולי אני ארחיב על זה, על התהליך, איך זה קרה, אוקיי? ללחוץ על הכפתור, לפתוח קבוצה בפייסבוק, כולם יודעים, הכל טוב. מצרפים, עושים חוקים, הולכים ללמוד, וזה דורש הרבה זמן. הרבה זמן ביום לנהל קהילה. ויום אחד הבן שלי, שהוא פרודקט דיזיינר, דרך אגב, כל הילדים שלי בהייטק, למעט אחת שהיא בקולנוע, הוא אומר לי, ממ, למה את צריכה את הקהילה הזאת? את כל כך עסוקה. אז אמרתי לו ככה, אמרתי לו, רועי, אתה יודע שאני אימא חופרת, הנה גם פה, אני שוב חופרת, ועכשיו, במקום לחפור לכם, יש לי קהילה של סבתות, ואני אחפור לה, כל היום אני אחפור לה. אז הוא עושה לי, ממ, לא בשביל זה פותחים קהילה. קהילה, ואני כל הזמן לומדת מהילדים. דרך אגב, זה אולי אחת העצות הטובות, תלמדו מהילדים שלכם. קהילה, את מקשיבה למה הקהילה רוצה, ואת עושה בהתאם למה שהקהילה רוצה. אז אז לקחתי, אולי כאן אני אשאל אותך משהו, כי קהילה היא בעצם מעין גוף אורגני שכל הזמן צריך להיות גם ערים לעניין של השינויים שמתרחשים גם בתוך הקהילה בפנים וגם מבחוץ. אז באמת אולי כאן תגידי איך עושים את זה. אז בדיוק בשביל זה לקחתי ממש כמה חודשים של למידה, עשיתי זום אאוט, והסתכלתי והתחלתי לכתוב, לכתוב את החזון של הקהילה. זאת אומרת, זה קודם הייתה קהילה, ואז התיישבתי והחלטתי שאני עושה מזה גם עסק, כי במהות אני אשת עסקים, וגם אני מאמינה שאם את משקיעה זמן ומקצועיות במקום מסוים, כדאי שתתפרנסי ממנו. אז שדרך אגב יש גם חוקים מסוימים בקהילות לגבי המודלים הכלכליים שלהם, והתחלתי להבין דבר ראשון, מה ההבדל בין קבוצה לקהילה? שעד היום הייתה לי קבוצה של הורים למעשה, הבנתי שהייתה לי קבוצה, לא קהילה, ובקהילה מסתבר שאתה לא בונה את זה לבד. בקבוצות, מנהל הקבוצה אומר את מה שיש לעשות, הוא מחליט על הכל, והיחידים, הפוסטים היחידים שעולים, או הניוזלטר, או הפעילות, או ההרצאות, היא על ידי מנהל הקבוצה. קהילה, כולנו כותבות ביחד. עכשיו, כולנו, המסר, האתגר שלי כמנהלת הקהילה, זה להעביר את הערך ואת החזון של הקהילה, שכל מה שיגיע לקהילה יהיה מתוך הערך הזה, ובמטרה לקדם באמת את האנשים למקום שאני רוצה להגיע. דבר ראשון, התרכזתי, החלטתי שרק נשים, רק סבתות ולא סבים. זה לא החלטה שהייתה פשוטה, כי כלכלית, שוב, הקהילות של סבים וסבתות הם יותר הרבה אנשים ויותר כלכליות, אבל החלטתי שיש שם משהו אחר בשפה הסבתאית שמאוד מאוד מאוד מדבר אליי. ואני אקח רגע פאוזה רגע לדבר על סבתאית שוטפת, אוקיי? נשמח. אז סבתאית שוטפת, ניתן לך דוגמה. יש הרבה נשים שרוצות להיכנס לקהילה, ואז אני אומרת להם, לא, את לא יכולה כי את לא מדברת סבתאית שוטפת. אני אתן לך ככה שתי דוגמאות, אולי דוגמה אחת אם נספיק את זה, עוד דוגמה, שנגיד, אני מדברת אלייך ואת גם סבתא, ואני אומרת לך, רגע, אני לא יודעת אם יעל היא גם סבתא, אבל בואי נגיד שיעל לא סבתא, אוקיי? והיא אוקיי. אומרת, בואי נעשה רעיון ב-555, יש לי באמת את הנקודה עם הרייטינג הכי טוב, בואי ביום ראשון ב-5. ואני אומרת לך, יום ראשון ב-5 זה יום נכד. עכשיו, יעל אומרת לי, טוב, אז תשני.
תלכי לה ביום שני. את מבינה שפה נגמר הדיון, אוקיי? זאת הפתעית שוטפת. אין מה, שאני מנסה למכור קורס או ריטריט או כל דבר אחר בקהילה, וסבתא כותבת לי, אני בקייטנת סבתא, אין משא ומתן, נגמר. אין טיולים לחו"ל, אין כתיבת בוקר, אין להתקלח, אין להתאפר, אין מוחלט. אז זה חלק מהדוגמאות של קייטנת סבתא. יש גם היבטים קצת יותר עסיסיים שבהם אנחנו מתעסקים, שאנחנו בקבוצה סגורה. אז כל הזמן שואלים אותי, למה את לא מכניסה, למה את לא, זה הבת של, הרבה בנות של, רוצות להיכנס בשביל אמא שלהם, בשביל סבתא שלהם, ואחד הדברים שאני אומרת להם, לאותן בנות נהדרות, אם את באמת בת טובה, ואם את באמת נכדה טובה, תשבי שעה בשבוע עם אמא שלך, ותלמדי אותה את הכפתורים, תלמדי אותה להיכנס לפייסבוק, תפתחי לאתר, ושהיא תהיה שמה. עכשיו, אף אחד מאיתנו לא נולדה עם פייסבוקית שוטפת כשפת אל, נכון? כולנו למדנו. אז אם אני למדתי, ואת למדת, ואת למדת, כולנו יכולות ללמוד את זה. זה באמת לא צריך תואר שני. לי אין תואר שני, עדיין לא צריך תואר שני כדי ללמוד פייסבוקית, וחוץ מזה, יש עוד סיבה שאני לא אומרת לבנות האלה שאני לא רוצה אותן בקהילה, כי אנחנו הרבה מדברות בקהילה על איך להציב גבולות, איך להתחמק מבייביסיטר, איך לעמוד על איך שלנו, הזמן שלנו גם איך... מותר לו להיות שלנו. כן, וכל זה, אבל באמת לא כמרד וכמלחמה וכאיזשהו משבר, אלא באמת, אני בעד צמיחה איטית, נעימה, כל אחד במקום שלה, ובאמת אלה החוקים של הקהילה, הם באמת מתוך מקום לכבד כל אחת את המקום שלה, את הרצון שלה להתפתח, וכל אחת במקום איפה שהיא נמצאת, היא תמצא מישהו בקהילה שייתן לה יד ויעזור לה, תעזור לה לעלות למדרגה הבאה. אתן לך דוגמה קטנה. הרבה מהקורסים שאנחנו עושים, הם קורסים בזום, ודרך אגב, כל הקורסים בתשלום, ואני מביאה את האנשים הכי טובים, אז זה גם לא בזול, ואני מדברת עם סבתות, היא אומרת לי, אוי, לא מתאים לי זום, אני רוצה מפגשים פרונטליים. השאלה הראשונה שאני שואלת אותה, זה, את לא מתאים לך, את לא אוהבת זום, או את לא יודעת זום? ופתאום מסתבר שיש פערים מאוד מאוד גדולים, ואנחנו קצת מתביישות, את יודעת, כי אנחנו נשים שנוסעות בכל העולם, אנחנו נשים שהתארים, את יודעת, דוקטוריות ופרופסוריות יש למכביר בקהילה, ופתאום, אופס, תפסו אותי, ואני לא יודעת זום. אז במקומות האלה אני נכנסת, ויש לי צוות שעוזר, ו, ופתאום נותן לך תחושה אחרת. עכשיו, שזה בזום, זה בעיה אחת. כשזה בניהול הכסף שלך, זה בעיה אחרת. ואז פתאום יש לי עשרות נשים שיושבות בקורסים, ולומדות מדירקטוריות של בנק פועלים, שלומדות מנשים כלכלניות, לומדות איך לדבר עם הבנק, איך לפתוח חשבון פיקדון, איך לעשות סדר בעשרה כרטיסי אשראי, איך לא לשלם עמלות. אז, ושוב, אם לא הייתה המסגרת הזאת, היא במסגרת שהיא לא פתוחה, קצת קשה לעשות את זה. אז נכון, אנחנו לומדות לונג'יביטי, ואנחנו לומדות בינה מלאכותית, ועכשיו אני עובדת על מודל שיעשה עשרות פגישות און-לייף, כי קהילה זה פגישות און-לייף, כל זה נכון, אבל אנחנו גם יודעות בחמלה גדולה, ובאהבה גדולה, ובקבלה, באמת למצוא את הנקודות האלה, שבשום מקום אחר לא יהיה לך את האומץ לחשוף ולהגיד, פה חסר לי, פה פה אני אני רוצה, לא יודעת. פה, כן. אז זה אולי עכשיו הסברתי לעצמי, אני חושבת פעם ראשונה תוך כדי רעיון, מה כל כך סקסי בעיניי בקהילה הזאת, מה כל כך מושך אותי, מה למעשה הערך המוסף
של הביחדנס הזה, של לגלות נשים עצומות, של באמת להיות בכנות ולא לפחד להיחשף ולא לפחד לגדול ביחד. וכן, אני מתחילה עם נשים. לא, מעט מאוד אנשים, יותר נשים, אני רואה פרופיל לא מיני, כן? אני פשוט מתחילה איתם, יש גם מההתחלה לא מיני, אני רואה פרופיל יפה, ודרך אגב, אני קוראת לכולכם, אני נכנסת לכל הפרופילים של כולם, וכל הפרופילים היום נראים אותו דבר. תלך, תבוא, תחזרו, אני בחולצה צהובה היום, יום מורכב, אבל על זה אנחנו נרחיב אחרי השידור, וכל הפרופילים נראים אותו דבר. לא, תשימו פרטים שלכם, תמונות יפות שלכם. היום הפרופיל זה כרטיס אישי, ואתם לא יכולות להיראות כמו כולם. תראו את הייחוד שלכם בפרופיל, כל אחת עכשיו שיוצאת מהשידור, שתלך ותעשה למען הפרופיל שלה משהו, שיחשוף אותה לעולם, שיראו אותה, שתוכל להתחבר, שיעשה חשק להתחבר אליה. ואני רואה פרופיל יפה, אני כותבת הודעה, ואז אנחנו עוברות להתכתב, ואז טלפון, ואז, ומשם ככה. שם נוצר ככה, קשר. כן, ככה הגעתי לעירית דורטל, שאחר כך זה הפך להיות למפגשים, שהפך לקורס ימימה, שהיא אמרה לי, את חייבת להכיר את מירי, והנה אנחנו פה. אה. אז ככה הדברים קורים. אז, אז אני חושבת שאני אגיד כאן עוד משהו, את מכירה אותי קצת, אנחנו מכירות קצת כאמור, וסיסטרהוד זה משהו שאני מאוד מאמינה בו ואני מאוד עובדת למענו. אני חושבת שהקהילה הזאת באמת מאפשרת את הסיסטרהוד, שלפי ההגדרה זה באמת אותו מרחב בטוח, שאישה נותנת לאישה מבלי לבקש ובלי לחשוב אפילו על מה היא לוקחת בתמורה, אלא מתוך המקום הזה, והקהילה באמת מצליחה לעשות את זה בצורה מאוד יפה. אני חושבת שלגבי גם העניין של מה שהצגת, הנושא של הפרופיל של נשים, יש בזה משהו מאוד מיוחד, כי לאט לאט את רואה את הפרופילים של נשים, של סבתות בתוך הקבוצה הזאת, איך הן משתנות, ואולי כאן הזמן להגיד משהו גם על ההחלטה שלנו, איך מצטלמים בגיל שפחות מצטלמים בו, פחות מרגישים אולי נוח, וואי, אמן שיש ולך לי יש זמן כאן, לדבר על זה. אז הנה יש לך, לפני שנעבור לעוד כמה שאלות, יש לך הזדמנות אולי לשתף גם בעניין הזה, שאני חושבת שהוא משהו מאוד מעניין. טוב, אני אשתף על זה, ואחר כך נדבר על כובעים, וזהו, אנחנו לגמרי. הולכות הביתה. כן, אי אפשר, אולי עוד רעיון במקום אחר. אז אם את מחפשת תמונות שלי מלפני 7, 8 שנים, את לא תמצאי. לא תמצאי, אני תמיד מאחורי המשפחה, אם אתם מכירות את התמונות האלה של כאלה, עם המשקפיים מאחורה, שמצלמות תמונת פרופיל, ככה אין. ואז איזה יום הבת שלי, שהיא צלמת במקצועה, היום היא באולמות הקולנוע, אבל היא התחילה את הקריירה כצלמת, והיא מצלמת מדהים, היא אומרת לי, אמא, בואי, אני פיתחתי סדנה, ואני רוצה שאת תהיי התלמידה הראשונה שלי, ולקחה אותי ל3 שעות, והעבירה אותי סשן של לעמוד בנוחות מול המצלמה. ואני רוצה להגיד לך שזה רגע מכונן בחיים. מאותו רגע, כל שבועיים שאני רואה אותה, רותם, לא עשית לי בוק, רותם, והיא אומרת לי, אמא, כבר צילמתי אותך בים ומחוץ לים, ובכל מקום, עם החולצה הברודה והחולצה הצהובה והצמלות, ומאחורה ומקדימה, ועם השיער הבלונדיני, ועם המשקפיים, ועם כל הכובעים, אני אומרת לה, לא, אבל אני רוצה עוד, אני רוצה עוד. אז נתתי לאור לפני 6 שנים, זה אפשרי, רק אל תתביישו בעצמכם. זה, אם יש לי מסר אחד, בכל אישה יש משהו שיש לה לתרום לעולם, ולעולם יש הרבה מה לתרום לך. אז האיזון בין קבלה לנתינה, אנחנו רובנו נשים שהן בנתינה, נתינה, זה מאוד טוב, נתינה, אבל קבלה. תקבלו את עצמכם, תקבלו את איך שאתם נראות. כן, עם הקמטים, עם, ה... עם החולשות, עם כל מה שמשתמע, אני בכוונה לא רוצה להגיד, כי באמת לכל אחת יש את הוועדת ביקורת שלה בעצמה, אז האיזון בין קבלה לנתינה, בנתינה אני לא צריכה להגיד לאף אחת אצלנו בקהילה, כולם נותנות ונותנות. דווקא המסר שלי אולי היום זה לקבל.
לקבל את הדעה של מישהו אחר, לא לנסות לשנות אותה, בייחוד אם הוא חושב אחרת ממך, אה, ולקבל את עצמך בלי ביקורת. את הביקורת, או יש ים, ישבתי לפני הים, לעשות תשליך, לא ביום כיפור, להשליך את הביקורת, להחליף את החטופים בביקורת, זה אני אומרת, להכניס את הביקורת למחילות בעזה ולהביא לנו את החטופים. כן. אז נעבור אולי במעבר חד זה מסר, לסטייל. זה מסר מאוד חשוב, ואני אגיד כאן שמי שמכיר אותך אז יודע שאת גם באה מעולמות של חיבור של גוף נפש, את בן אדם שכותב למיטב ידיעתי כתיבה אינטואיטיבית מדי בוקר, כן, כל בוקר. יש לך, אבל זה עולם שלם שאנחנו צריכים בשבילו עוד מפגש. אני אגיד שהרבה פעמים אנחנו נוטים להשתמש בביטוי, זאת אישה שיש לה הרבה כובעים, יש לה, והכוונה שלנו בדרך כלל זה לעשייה וכולי, אבל את אישה של הרבה כובעים גם וגם, כמו שאמרתי גם בהתחלה, כי גם באמת בעשייה שלך, הביטוי הזה הוא תפור עלייך, אבל גם באמת מי שמגיע אלייך הביתה ואולי מציץ או על הקולב בכניסה או בארון הבגדים, יודע שבאמת באמת יש לך הרבה כובעים, אז מאיפה זה בא? טוב, אז דבר ראשון, זה לא כל כך מתוחכם, וזה לא כל כך, אני אגלה פה, את יודעת, לפעמים הדברים בחיים הם כל כך בייסיק, כל אחת לפי דעתי מחפשת את הייחוד שיראו אותה. אז אני זוכרת את שושנה דמארי עם העגילים, יש כאלה שעומדות תכשיטים מאוד, מאוד גדולים, אחת מתלבשת צבעוני, יש כאלה שגם מתלבשות רק בשחור שלא יראו אותם. ולי היו שלוש מגירות ענקיות של צעיפים, לא היה צבע, צורה, טקסטורה של צעיף, ולימים צעיפים יצאו מהמודה, ויום אחד שמתי כובע על הראש, וחבל שלא הבאתי לכאן כובעים, והיה לי יפה, זה הכל. ועוד כובע ועוד כובע ועוד כובע, ולאט לאט זה התפתח ונהייתי אישה של כובעים. אז אין בזה אג'נדה רוחנית, אין בזה שום סממן, יש בזה, זה פשוט אביזר אופנה, ואני נהנית, ולאט לאט זה הפך להיות הזהות שלי. אני מגיעה לפגישה עם מישהי בבית קפה, מחפשת אותי, היא אומרת לי, אוי, לא זיהיתי אותך בלי הכובע. אז הפכתי להיות סבתא בסטייל עם הכובע, ואת האמת שאין לי בעיה עם זה, עד העונג הבא, עד השינוי הבא. כן. זהו. אז יפה, אז כשם העסק המאוד מצליח שלך בתור סבתא שקנתה גם לנכדה שלה מהמשחקים האלה, חלום לי, אז את באמת אישה שמגשימה חלומות, ואני מאחלת לך שתמשיכי להגשים חלומות, אני מאחלת לאנשים שהקשיבו, שידעו שחלומות זה משהו שאם הם קיימים ומנדנדים לנו, זה סימן שהם מדויקים לנו ושאנחנו צריכים להגשים אותם. אז אני אגיד לך תודה רבה. זה היה כרגיל מרתק לשבת ולדבר איתך, והבטחתי שזה יהיה מלא אנרגיות, ואני חושבת שעמדת בהבטחה. אז תודה רבה כרמית. זה לעונג תודה לך, מירי. לעונג רב. תודה, ותודה ליעל, ואיזה יופי של פרויקט, וכמה אנשים נפלאים יש לנו פה. רק תסתכלו מסביב, ותהנו מכל הטוב הזה. לגמרי. תודה רבה. תודה.